צחוק על אר. כתבה ריקי זקן. שם על ההר, איפה שאת הירוק רואים חזק מכל מרחק. חבוי שם הצחוק. בין צעדים קטנים של חרדונים שם, על ההר, איפה שהרוח נושבת חזק מכל מרחק. חבוי שם, הצחוק. בין שירת הדבורים, בין מעוף פרפרים. איפה שקשת בענן נפגשת עם השמש. חבוי שם הצחוק. שם, על אר ענק, איפה שהב נשמע חזק מכל מרחק. תצחק